22 ליולי 2002, קרוב לחצות, פצצה של טון נופלת באחת מהשכונות הצפופות ביותר בעזה. התוצאה, נהרגים 14 חפים מפשע, בנוסף לשחדה ועוזרו. עוד 150 פצועים, ומדינת ישראל לא טרחה עד היום לפתוח בחקירה פלילית מה קרה שם. אף אחד לא רצה לפתוח בחקירה פלילית. נאלצנו כתוצאה מזה לפנות לבג"ץ, והדברים ידועים. יש לכם פה מסמכים שמתעדים את העניין, איך זה עבד. אנחנו היום 5 שנים ויותר אחרי המקרה, עדיין לא נפתחה שום חקירה פלילית בנושא הזה. אנחנו כינסנו את מסיבת העיתונאים הזו על מנת לדרוש במובן הציבורי, מעבר לעניין המשפטי, הקמה של ועדה שתחקור את הדברים האלה ותחקור אותם עד תום. ואם יתברר שהיו אנשים שביצעו פשעי מלחמה או פקודה בלתי חוקית בעליל, או שהם נתנו פקודה בלתי חוקית בעליל, האנשים האלה על פי חוקי מדינת ישראל צריכים לעמוד לדין. הם צריכים לעמוד לדין גם על פי חוקים בינלאומיים, אבל קודם כל על פי חוקי מדינת ישראל. אנחנו טרחנו והודענו שבמידה והדברים לא ייבדקו עד תום במסגרת המערכת המשפטית במדינת ישראל, הדברים יתבררו בחו"ל. ואנחנו עושים כל מאמץ, ואני רוצה להדגיש את זה מאוד, שאנחנו הופכים ממש כל אבן שאפשר על מנת לגרום לזה שבית המשפט העליון בשבתו כבג"ץ יטפל בעניין הזה ולא יברח מאחריות. מעניין לציין שבשנות ה-50, בסיפור של כפר קאסם, היה אומץ אזרחי לשופטים ששפטו והחליטו מה לעשות עם זה. היום האומץ האזרחי הזה הולך ונעלם, וזה מאוד מאוד בעייתי, כי אנחנו הולכים ומאבדים, לפי תחושתי, אנחנו מאבדים את הערכים האנושיים שבלעדיהם, לטעמי, מדינת ישראל לא תהיה לה זכות קיום והיא גם לא תוכל להתקיים. מה שבעצם שינה בסופו של דבר את ההתייחסות של בית המשפט, לדעתי, זה שהגשנו בג"ץ נגד בג"ץ על העניין הזה, ופשוט ביקשנו מבית המשפט שייתן פסק דין, לא משנה איזה, אבל שייתן פסק דין, שלא ימשיך ויגרור את העניין הזה עוד ועוד ועוד. כמובן שהבג"ץ הזה, שאגב היו שותפים לו 211 עותרים, רשימה ארוכה, ביניהם אנשים מאוד מכובדים, בינם אנשים שזכו בפרס ישראל, אפילו 2 שזכו בפרס נובל, ובסופו של דבר הודיעו לנו שיהיה דיון בעתירה שלנו, לאחר הרבה זמן שחיכינו. הדיון הראשון הרציני שהיה בעניין הזה היה לפני כ4 חודשים, ואז השופטים שאלו את נציג המדינה, שי ניצן, שאלה שממש הפילה אותו מהכיסא. שאלו אותו: האם אתה מוכן שיקימו ועדת בדיקה שתבדוק את הנושא הזה של פרשת שחדה בהתאם למה שקבע בפסיקתו שנה קודם לכן השופט ברק בהקשר של הסיכולים הממוקדים, שקבע שאם יהיו אנשים שנפגעים שהם חפים מפשע חייבים להקים ועדת בדיקה אובייקטיבית. כבר יש במערכת הפוליטית רעשים של פוליטיקאים שלא מעוניינים מסיבות מאוד ברורות להקים את הוועדה, ולא אכפת להם איזה ועדה, הם לא רוצים שתהיה ועדה בכלל. אנחנו נעמוד על זה שתהיה ועדה, והוועדה הזו אני מאוד מקווה שהיא תוקם במהרה. ועדיין אנחנו לא יודעים הרבה דברים על הוועדה, אנחנו לא יודעים מה יהיו הסמכויות שלה, אנחנו לא יודעים מי יישב בה, אנחנו לא יודעים כמה זמן היא תעבוד, אנחנו לא יודעים למי תגיש את המסקנות. האנשים שנמצאים איתנו כאן, יפתח ספקטור, תת-אלוף במילואים בחיל אוויר, אני לא חושב שצריך להציג אותו מעבר לזה. מימיני יושב עורך דין מיכאל ספרד, שהוא למעשה מייצג אותנו בבית המשפט יחד עם עורך הדין אביגדור פלדמן, ומשמאלי אני חושב שלא צריך להציג את המשורר נתן זך, שמלווה אותנו לאורך כל הדרך, ואני חייב לו תודה עמוקה, כי הוא אחד מ5 סופרים ומשוררים שהגישו יחד איתנו את העתירה. אני הצטרפתי
עותרים בשלב הראשוני, מפני שאני רואה במקרה הזה של הרגת אזרחים חפים מפשע כתוצאה מסיכול ממוקד, אירוע שאילו היה קורה לנו היינו אנחנו מסעירים את כל העולם, ובצדק. האירוע שבו חוסל סלח שחאדה ויחד עם עוד 14 איש שבהגה הצהלית הם בלתי מעורבים, ונפצעו עוד 150 ונחרבו 7 בניינים, הוא אירוע שעל פי כל קנה מידה של ריח מעלה ניחוח פלילי. מעלה לא סתם ניחוח פלילי, אלא ניחוח של אירוע פלילי חמור מאוד מאוד. לכן דרשנו מההתחלה לטפל בעניין בכלים פליליים, לבצע חקירה פלילית. אני רוצה להדגיש, לא ביקשנו לתלות אף אחד על עץ, ולא ביקשנו להעניש אף אחד. כל שביקשנו מההתחלה היה לחקור. והחקירה לא דרושה רק כדי להגיע לאחראים, החקירה דרושה גם כדי לכבד את הקורבנות, כדי להגיד אנחנו באמת, לא כפרזה ולא כסיסמה ריקה מתוכן, מאמינים שחיי אדם הם קדושים, ולכן כשחיי אדם נלקחים, גם אם יש צל צילו של ספק שהדבר נעשה באופן שהוא איננו חוקי, אנחנו חוקרים, אנחנו בודקים. ולא רק לשם כך, אלא גם בשביל עצמנו, בשביל הדמות המוסרית שלנו כלפי עצמנו, וכמובן גם כלפי העולם. לכן ביקשנו את החקירה הפלילית. היום מה שעומד על הפרק זו ועדת בדיקה, וועדת בדיקה זה מושג שהתוכן שלו יכול לנוע על משרת רחבה מאוד. ועדת בדיקה יכולה להיות ועדת טיוח, שאין לה שום סמכויות, ושמי שמשקר בפניה לא עובר עבירה, כי כפי שאתם יודעים, לשקר זה לא עבירה, אלא אם אתה נמצא במקום שבו חובה לומר אמת, כמו במשטרה או בבית המשפט. אז יש ועדות בדיקה שיש להם סמכויות של ועדות חקירה, ושם חובה לומר אמת, ושם חובה על חיילים או על כל אדם שמוזמן אליהם להגיע, למסור ראיות ולומר אמת. ועדת בדיקה יכולה להיות ועדה שממליצה לאיזשהו אלוף פיקוד המלצות שהן סודיות ופנימיות, וועדת בדיקה יכולה להיות ועדה רצינית שממליצה המלצות לממשלה. ועדת בדיקה יכולה להיות בעלת מנדט צר וקטן של לבדוק אירוע מבצעי על השלכות המבצעיות שלו, והיא יכולה להיות בעלת מנדט רחב שבודק גם את האספקטים התכנוניים, האספקטים הפליליים והאספקטים המוסריים של אירוע. ולכן בשלב הזה הסכמת המדינה לוועדת בדיקה היא בעינינו קצת ריקה מתוכן. נהיה מוכנים להסתפק במרכאות כפולות בשלב הזה בוועדת בדיקה, אם נשוכנע שוועדת הבדיקה הזו היא רצינית, שהצורת המינוי שלה, שחבריה, שהמנדט שניתן לה, שהסמכויות שניתנות לה, הן כולן מובילות למסקנה שאכן מתבצעת פה בדיקה אמיתית, רצינית, של האירוע הקשה הזה. כך הודענו לבית המשפט וביקשנו לקבל מהמדינה ערובות שאכן ועדת הבדיקה תהיה ועדה רצינית, כמו שאמרתי. מדיניות מוסרית היא גם המדיניות הנכונה, וגם המדיניות שיש איתה פירות ופירות הילולים ולא פירות באושים. מדיניות שביסודה היא מדיניות לא מוסרית או מדיניות רקובה, בהכרח שכרה יוצא בהפסדה. מרגע שמטילים פצצה של טון, אז אפשר להטיל עוד ועוד פצצות, אז אפשר גם להפסיק את זרם החשמל. ומיכאל אמר מה שאמר, מנקודת ראות כמשפטן, מנקודת ראותו כמשפטן, אבל אין בכלל ספק שאנחנו עוסקים בחומרים שאינם יכולים להיות מוגדרים אלא כפשעים. האם נדקדק וננסה להעביר קו של הבחנה בין פשעים נגד האנושות או פשעי מלחמה או משהו בדומה לזה, אינני יודע, כנראה גם וגם. ולכן לי היה חשוב מאוד לבוא היום לכאן ולומר את הדברים האלה, כדי לומר שאנחנו לא עוסקים בעניין שעבר זמנו ולכאורה
בטל קורבנו. הקורבנות עדיין נופלים יום יום. מה אתם מתכוונים לעשות, מה אתם יכולים לעשות לדאוג שהוועדה שיוקם, אם יוקם, יהיה לו את הסמכויות שאתם רוצים ואת הכוח שאתם רוצים ואת העצמאות שאתם רוצים? מה הלבריג' שלכם? אנחנו, בואו לא נשכח שהדרישה הראשונית שלנו היא לחקירה פלילית, כלומר חקירה במקרה הזה של מצח, כי המעורבים הם חיילים. אנחנו עדיין לא ויתרנו על הדרישה הזו. והדבר הזה, אנחנו מתנים את ההסכמה שלנו לוותר על הדרישה הזו בכך שיהיה באמת, שהוועדה שתוקם אכן תהיה ועדה רצינית. אם לא נבוא על סיפוקנו מהבחינה הזו, אנחנו נשקול את הדבר, ואני מניח שאנחנו נמשיך לתבוע חקירה פלילית, ובג"ץ יצטרך לקבל הכרעה בעניין. אני רוצה לומר שדווקא מנקודת המבט של אלה שמגנים וחרדים לחיילינו ולקצינינו, יהיה זה מאוד לא נכון, ואני אומר את זה עכשיו כמשפטן שמכיר את התחום במשפט הבינלאומי, יהיה זה מאוד לא נכון לא לעשות בדיקה או חקירה רצינית, משום שזו בדיוק הדלת שדרכה יכולות להיכנס מערכות משפט אחרות. המשפט הבינלאומי מעדיף את החקירה המקומית ואת מיצוי הדין המקומי, אבל הוא קובע שאם כזו, אם המערכת המקומית אינה מסוגלת או אינה מעוניינת לבצע חקירה ומשפט ברמה נאותה, אז חלה חובה על אומות העולם להיכנס לנושא. ולכן אני חושב שזה צריך להיות אינטרס ישראלי אמיתי לבצע את החקירה בצורה רצינית וממצה כאן. פתאום יתחילו להעמיד את המנהיגים שלנו לדין כמו שהעמידו כל מיני מנהיגים אפריקאים או מדרום אמריקה בבריטניה או בכל מיני מקומות. אני בכלל לא רוצה להגיע למצבים האלה. אני הייתי רוצה שהפעילות שאנחנו עושים אותה תביא את האנשים שמבצעים את הדברים הנוראים האלה לאיזושהי הכרה שדברים כאלה לא מבצעים בגלל שאנחנו בני אדם, ושאנחנו כבני אדם לא עושים את זה לבני אדם אחרים, בלי שום קשר לשאלה אם יעמידו אותנו לדין או לא יעמידו אותנו לדין באיזשהו מקום, בארץ או בעולם. אבל לצערי הרב המציאות היא קצת שונה, ואנשים עושים כל מיני דברים, ומה שמרתיע הרבה פעמים אנשים מלעשות דברים, ושוב זה מאוד מצער אותי שזה כך, אבל אלה העובדות, זה החשש שאולי יום אחד יעמידו אותם לדין באיזשהו מקום בעולם ויכניסו אותם אולי אפילו לכלא. אז אף אחד היום לא יכול לדעת בכפר הגלובלי שבו אנחנו חיים מי יעמיד לדין את מי ולמה, ולכן אני קורא לכל אותם אנשים שמקבלים החלטות מהסוג הזה לחשוב אלף פעם, אם לא בגלל הסיבה המוסרית שהייתי רוצה שתהיה זאת שמפעילה אותם, אז אולי בגלל הסיבה של החשש שמה בעוד כמה שנים יקרו כל מיני דברים שהם לא יכולים לצפות אותם מראש, ופתאום הם ימצאו את עצמם עומדים כנאשמים. שהגנת ישראל היא ערך עליון קודם כל, ושאת ה-16 שנהרגו במקרה שחדה צריך להפריד לאחד שהיה צריך להרוג אותו, הוא אבוה, ולעוד 15 שלא טוב שהם נהרגו, שהריגתם היא אחת משתיים, או טעות, אבל אף אחד לא הודע בזה אף פעם, ואם לא טעות, יש סכנה שזה פשע מלחמה. אני בכלל לא בעד ועדת חקירה. לפי דעתי צריך משפט פלילי שיוציא את האנשים או אשמים או, זכאים, עם כל חומר הראיות ועם בדיקה עד הסוף. ככה עושים תחקיר בחיל האוויר, לא מורחים. מדינתנו לצערי מורחת. אני מאוד מקווה שבסופו של דבר לא נרגיש שמרחנו, אלא שנתנו מענה נכון, ושכל מי שצריך ללמוד מזה לגבי העתיד מה מותר לעשות ומה אסור לעשות ידע בצורה מאוד מאוד ברורה, כמו אותו דגל שחור שהיה מדובר עליו אז בכפר קסם, שאנשים ידעו שיש דברים שאסור לעשות, ומי שעושה אותם נותן עליהם את הדין.